מה הפמיניזם בעיניי? זה היגיון בריא. כשמדברים על פמיניזם, אנחנו מדברים על זכויות, ואי אפשר לעשות את ההפרדה בין המאבקים השונים. גדלתי בחורה דתייה, ילדה דתייה, ועולם ועולם לא שמעתי, אסור לך כי את אישה. האתגר הכי קשה שנשים טרנסיות עומדות בפניו, הוא מאבק על הכרה זהותית, על האפשרות או על הקיום של זהות נשית מגוף זכרי, וגם סקסיזם ומיזוגניה, שזו שנאת נשים, שנשים טרנסיות נאלצות להתמודד איתן. ברגע שמנסים למנוע ממך להיות במרחב, את פתאום מוצאת את עצמך בתוך מאבק. פתאום את שמה לב שבכל מיני מודעות מורידים נשים, ופתאום את רואה שיש בעיה לנשים להתקדם, או שאנשים מרגישות שקשה להם להתקדם. אם אין אפליה, אמור להיות לך ייצוג שווה של האוכלוסייה בכל מקום. אם יש שינוי בייצוג שאין לו הצדקה, יש פה בעיה שצריך לטפל בה. החברה הערבית, אני לא צריכה לחדש לכם, שהיא חברה שהיא מופלט. אם אנחנו לוקחים את המקרה של נשים פלסטיניות בישראל, אז לקחת שהם גם מיעוט לאומי, שהוא חווה גזענות, וגם לקחת את העניין המגדרי, אוקיי, שהם גם נשים וגם נשים ערביות פלסטיניות בתוך חברה שמרנית. כדי שאישה תוכל להגיע למה שהיא רוצה להגיע אליו, כדי ללכת לאקדמיה, כדי לפתח קריירה, מישהו צריך לטפל בילדים שלה, מישהו צריך לנקות את הבית. אמרתי מישהו, התכוונתי מישהי. מישהי צריכה לעשות את זה. והנה, יש כאן נשים, נשים מזרחיות, הן לא צריכות עכשיו להתפתח לנשים ממעמד נמוך יותר. אז הם יעשו את הדברים האלה. אני חושבת ש... בארגונים פמיניסטיים יש עדיין את התפיסה המובנת מאליה שנשים הן סיסג'נדריות, ובשיח כזה נשים טרנסיות בעיקרון מופלות, כי הן חולקות את העול של נשיות במרחב, אבל לאו דווקא את אותם שירותים והזדקקויות מדיניות. לרוב, אוקיי, המיינסטרים הפמיניסטי הישראלי עד היום אינו מוכן לעשות את ההבנה הזאת ולקבל את ההצטלבויות של המאבקים האלו. אפשר להתעלם מזה שיש גזענות גם בתוך פמיניזם, בדיוק כמו שיש גם מיזוגניה בתוך מאבק אתני. המון מקרים, מקומות שנורא נורא חשוב בהם ייצוג נשים. לא חשוב בהם ייצוג של נשים מזרחיות. ההתייחסות כל הזמן אל האישה המזרחית, זאת אומרת, כאל מישהי שצריכה שיגאלו אותה, שיעזרו לה. אנחנו... נעשה את המאבקים על הזכויות שלך כאישה בתוך החברה שלך, בתוך התרבות שלך, ואנחנו נציל אותך. אנחנו לא צריכות שאף אחד יציל אותנו, ומבחינתנו זה מאבק אחד. לפני כמה אלפי שנים, לנשים היה מעמד אחר בכלל בעולם, לאו דווקא בדת. וכתוצאה מזה, הרבה מהסיפורים שאנחנו שומעים, הם סיפורים על נשים שישבו בבית, אבל לא בגלל שהדת השאירו אותם בבית. אני לא חושבת שהדת מדירה אנשים בכלל, אני חושבת שאנשים משתמשים בזה ומנצלים את זה, כי זה נוח להם, בגלל שככה הם יכולים להשאיר את האישה בבית. ברגע שיש מאבק שכולל בתוכו גברים ונשים, תמיד תהיה איזו קדימות לגברים. זה לא שאנשים יצאו מהמטבח וגברים נכנסו אליו. אני חושבת שמי שרוצה ליישב בין הפמיניזם לדת, יכול. ומי שרוצה למצוא סתירה, ימצא סתירה. מאבק טרנסי ומאבק להטאבי ומאבק פמיניסטי, כי הרעיון או הבסיס של פמיניזם הוא שוויון. זאת אומרת, הוא שוויון מגדרי.